שלום וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה למערכת החתימות האלקטרוניות החדשה של סגמנט. בסרטון קצר זה נציג לכם כיצד ניתן בקלות ובמהירות לבצע שליחה של חשבוניות, וכל זאת באמצעות פורטל הספקים של סגמנט, אותו אתם מכירים מן העבודה השוטפת. בסרטון הדרכה זה אנו מניחים שכבר יצרנו את החשבוניות כקבצי PDF מן המערכת החשבונאית שלנו, כדוגמת פריוריטי או חשבשבת, וברצוננו לשלוח אותן אל הרשת. ראשית, יש להיכנס לדף שליחת חשבוניות. לחיצה על הרץ דוח תציג לנו את כל החשבוניות שכבר נשלחו. אם ברצוננו לשלוח חשבונית חדשה או מספר חשבוניות, נלחץ על העלאת חשבוניות. בדף זה עלינו לבחור את מסמכי PDF שהוצאנו מן המערכת שלנו. לרשום את מספר החשבונית במקרה של חשבונית יחידה, או את טווח החשבוניות במקרה של מספר חשבוניות. כמו כן, יש לבחור חודש ושנה, ובסיום ללחוץ על אישור. כעת ניתן ללחוץ על העלה חשבוניות. החשבוניות עלו בהצלחה לאתר סגמנט. בסיום שלב זה עלינו לבצע את החתימה עצמה. לחיצה על שם החשבונית יפתח לנו מסך, אשר יציג את המסמך ויאפשר לנו למקם את החתימה פיזית על המסמך. עומדות לפנינו שתי אופציות. האופציה הראשונה היא שימוש בכרטיס חכם. אותו קיבלתם מאחד מהגורמים המאשרים במדינת ישראל. האופציה השנייה היא שימוש בחתימה שסגמנט תדפיק עבורכם. חתימה זו היא חתימה תקנית עבור שליחת חשבוניות. בוחרים אחת מן האופציות ולאחר מכן המסמך נחתם. כעת ניתן לראות שהמסמך עבר מסטטוס מחכה לחתימה לסטטוס נחתם. הפעולה הסתיימה. אך מה קורה כאשר רוצים לשלוח מספר מסמכים ולחתום עליהם בצורה מרוכזת? מבצעים העלאה למספר מסמכים שרוצים בדיוק כפי שתיארנו קודם. מכניסים מספר חשבונית, וכעת נבחר על ידי סימון תיבת הבחירה על המסמכים אותם ברצוננו לחתום. בחלק התחתון תמצאו כפתור אשר מבצע את החתימה. נבחר באופציה שברצוננו לחתום לפיה. הפעולה הסתיימה. כפי שניתן לראות, התהליך פשוט וקל, ובכל זאת, לכל שאלה נשמח לעמוד לרשותכם. בהצלחה!